מרכז את כל השירות לבתי האבות המוסדות השונים בכל המחוז בנקודה טיפולית אחת מבחינה אדמיניסטרטיבית. והתחלנו ב-2005, ג'ים הצטרף אלינו ב-2009, קיבלנו אותו ברגשות קצת מעורבים כי לא הכרנו אותו, אבל הביא איתו מטען גדול של ידע, והוא התגלה כאדם מאוד נחמד, מאוד נוח לעבוד איתו. היה כיף במשך כמה שנים טובות, עד שאני פרשתי ב-2013, ומיד ג'ים המשיך להריץ את זה לבד. תלמה, עבדתי איתו יותר ממנו. טוב, אחרי כל כך הרבה נאומים חמים שתיארו אותך, אין לי כבר מילים מה להוסיף, ממש לא. רק לחזק ולומר שאני כאחות זכיתי לקולגה או לחבר לעבודה שנתן לי את כל הבמה ונתן אמון מלא וחיזק ואין סוף של, הייתי אומרת, למידה ממך וגם אחרי. אנחנו שתינו פרשנו באותה שנה, באותו חודש כמעט הבדל בינינו ומאחלים לך מזל טוב גדול. ומה שכתבנו לך, עכשיו נשים את זה עליך רגע. שכולם יראו. ובאנגלית הזה בסדר. בגלל זה קראתי לך, הנה. כן. אל תסתכל, דוד יצלם לך את זה. נולדת באפריל, ואתה אוהב מאוד לרוץ, ב-1951.